היום ההוא נתן המלך אחשורוש לאסתר המלכה את בית המן, צורר היהודים. ומרדכי בא לפני המלך, כי הגידה אסתר מהו לה. ואסר המלך את טבעתו, אשר העביר מהמן, והתנה למרדכי. ותשם אסתר את מרדכי על בית המן. ותוסף אסתר, ותדבר לפני המלך, ותיפול לפני רגליו. ותבח ותתחנן לו להעביר את רעת המן האגגי ואת מחשבתו אשר חשב על היהודים. ויושט המלך לאסתר את שרבית הזהב, ותקם אסתר ותעמוד לפני המלך. ותאמר, אם על המלך טוב, ואם מצאתי חן לפניו, וכאשר הדבר לפני המלך, וטובה אני בעיניו, ייכתב להשיב את הספרים מחשבת המן בן המדתה האגגי, אשר כתב לאבד את היהודים, אשר בכל מדינות המלך. כי הכחה אוכל, וראיתי ברעה אשר ימצא את עמי. והכחה אוכל, וראיתי באובדן מולדתי. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ולמרדכי היהודי, הנה בית המן נתתי לאסתר, ואותו תלו על העץ, אשר, על אשר שלח ידו ביהודים. ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניכם בשם המלך, וחיתמו בטבעת המלך. ככתב אשר נכתב בשם המלך, ונחתום בטבעת המלך, אין להשיב. ויקראו ספרי המלך בעת ההיא, בחודש השלישי הוא חודש סיוון, בשלושה ועשרים בו, ויכתב ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים. ואל אחר שדה פרנים והפחות ושרי המדינות, אשר מהודו ועד כוש, שבע ועשרים ומאה מדינה, מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו, ואל היהודים ככתבם וכלשונם. ויכתוב בשם המלך אחשוורוש, ויחתום בטבעת המלך, וישלח ספרים ביד ארצים, בסוסים ורוכבי הרכש. האחשתרנים בני הרמחים. אשר נתן המלך ליהודים, אשר בכל עיר ועיר, להיקהל ולעמוד על נפשם, להשמיד ולהרוג ולאבד את כל חיל עם ומדינה הצרים אותם, טף ונשים ושללם לבוז. ביום אחד, בכל מדינות המלך אחשוורוש, בשלושה עשר לחודש, 12 הוא חודש אדר. בת שגן הכתב להינתן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים, ולהיות היהודים עתידים ליום הזה להינקם מאויביהם. ארצים רוחבי הרכש, החשטרנים יצאו מבועלים ודחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות תכלת וחור, ועטרת זהב גדולה, ותכריך בוץ וארגמן, והעיר שושן צהלה ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה, וססון ויקר. ובכל מדינה ומדינה, ובכל עיר ועיר, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, שמחה וססון ליהודים, משתה ויום טוב, ורבים מעמי הארץ מתייעדים כי נפל פחד היהודים עליהם.